שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים עם העלייה המדאיגה בנתוני התחלואה בקורונה. מספר הנדבקים הגיע לכמעט 300 ביום. מספר חולי הקורונה המאושפזים בבתי החולים ממשיך לטפס ועלה ב-53% תוך 4 ימים בלבד, כשמשרד הבריאות דורש מבתי החולים לפתוח מחדש את מחלקות הקורונה. מנכ"ל משרד הבריאות החדש, פרופ' חזי לוי, הזהיר הערב כי העלייה החדשה בתחלואה בנגיף מופיעה באופן מפוזר בכ-50 יישובים, מה שמעלה את החשש להתפשטות קהילתית רחבה. הנה. אם בתחלואה בחודשים הקודמים הסיבות היו באחוז ניכר שווי חוץ לארץ, הרי שכרגע זה לא קיים, והתחלואה היא תחלואה קהילתית, דבר שמטיל אתגר גדול על קטיעת שרשרת ההדבקה ועל התחקירים האפידמיולוגיים. הדבר השני להשתלטות על התחלואה הזאת היה ונשאר מסכה, שמירת מרחק והיגיינה. אין תחליף לזה. ומשכך הוא הדבר, כמובן גם הגברת האכיפה. אנחנו חייבים להגביר את האכיפה כדי להוריד את קצב גילוי החולים המאומתים מדי יום. באשר לסגר, אני לא חושב שאנחנו צריכים ללכת לסגר. גם הממשלה עדיין לא מדברת על סגר. אבל, ופה אבל, ופה זה גם קריאה לחבריי אזרחי ישראל. הדבר הוא בידינו. כן, אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום. ערב טוב איתי, שלום. נתוני התחלואה כאמור מדאיגים, והנתון שאותו תמיד בוחנים הוא מספר המאושפזים שזינק בסוף השבוע ב-30%. בדיוק, הנתונים הללו היו צפויים. למעשה אנחנו רואים כאן מגמה מאוד מאוד שונה מהגל הראשון. עם הגל הראשון בעיקר היינו זקנים בשלב הזה וקשישים וחולים, עלייה גדולה ומשמעותית מאוד במספר החולים הקשים והמאושפזים. אנחנו רואים עכשיו כיצד העקומה של מספר החולים החדשים שבכל המצטרפים עולה, אבל אפשר לראות שאולי המכנה המשותף בין כל החולים החדשים הם שהם רובם צעירים, ומכאן שהקורונה עוד בשלב הזה פחות חמורה או מסכנת אותם. אבל כן, אנחנו כבר רואים לאט לאט איך גם הקורונה כבר מתפשטת יותר לעבר גילאים גדולים יותר, מבוגרים יותר, גם אנשים חולים. והחשש הגדול באמת הוא שאנחנו רואים, ממשיכים באותה עלייה, באותן מכפלות של תחלואה, אפשר גם להגיע לאלף חולים עד סוף החודש, וזה כמובן מספרים מאוד מאוד מדהיגים בהתייחסות וביכולת של מערכת הבריאות לסגור מעגל כמובן. כן, וכשאתה מדבר על אותן מכפלות, ראש הממשלה בנימין נתניהו הבהיר היום בישיבת הממשלה כי העלייה הזו בתחלואה עלולה להוביל להחזרת ההגבלות על הציבור, אז האם זה מה שצפוי לקרות בשבועות הקרובים? בהרבה מובנים אני חושב שגם אתם, גם הצופים יוצאים החוץ על הרחובות, וזה נראה שאנחנו יותר ויותר מאמצים את המודל השוודי. ברחובות כבר לא רואים אנשים עם מסכות, לא רואים רבים עם מסכות. גם בחנויות מאוד מאוד קשה לבעלי החנויות ולקניונים לאכוף את המסכות, ונראה שהציבור, בעיקר אנחנו הצעירים, מסובבים חופשי, והזקנים והחולים צריכים לפחד ולחשוש לחייהם. אין כוונה לחזור לסגר. מבינים שהסגר זה היה צעד דרסטי מאוד בעולם של אי ודאות. סגר משמעותו כישלון, זה אומר שלא נערכנו כראוי, זה לא אומר שלא תפקדנו כראוי, גם כאזרחים וגם כמדינה ביכולת לעצור את המעגלי ההדבקה, ולכן תרחיש של סגר הוא באמת באמת תרחיש קיצון. אני גם לא חושב שהמשק יודע להתמודד עם מציאות כזאת, וראש הממשלה נתניהו וגם מערכת הבריאות לגמרי מכוונים מטרה כדי להביא את ישראל לחופי מבטחים בלי שוב פעם סגר כפוי כמו שעברנו בחגי האביב האחרונים. כן, זאת תמיד הדילמה הזו בין המצב הכלכלי למצב הבריאותי. עניין נוסף איתך, יאיר, אנשי צוות באיכילוב שנדבקו בקורונה, ושם טוענים שההנהלה מנסה להשתיק את הסיפור. לא מפליא שדווקא בבית חולים בתל אביב, במרכז תל אביב, זה בית חולים שאיתו אנחנו פוגשים את המציאות הזאת,
כאשר אנחנו שומעים עדויות, פרסמו עדויות מתוך בית החולים, כיצד גם במחלקות היום, גם במחלקות האשפוז ובמרחבים הציבוריים לא מספיק אוכפים ולא שומרים על הנהלים. אנחנו יודעים על 17 אנשי צוות שנדבקו בקורונה בתוך בית החולים, אלו מספרים גבוהים מאוד בהשוואה לכל בית חולים אחר. ורוני גמזו משיב היום לטענות ואומר שיחפו יותר את הנהלים של הריחוק החברתי והמסכות, יקפידו עליהם יותר, והוא טוען שלא היה שום ניסיון לטייח או להסתיר את המציאות, אבל בכל אופן אולי אפשר לומר, וגם רוני גמזו מודה בזה, שבית החולים איכילוב במידה רבה או כזו או אחרת, הוא בבואה למה שקורה בתל אביב, ואם בתל אביב אנחנו רואים שהנחיות הקורונה לא ממש נאכפות ולא ממש נשמרות, אז גם בבית החולים המקומי לא ממש מקפידים עליהם. כן, כששנת הלימודים יאיר בתיכונים ובחטיבות הביניים הסתיימה בשישי האחרון, מבלי הודעה מוקדמת לתלמידים, יש לומר, בלי תעודות, בלי מסיבות סיום ובלי פרדות. כן, אנחנו כולנו היינו לסגה הזאת. אני חושב האמת שדווקא יש לא מעט מסיבות סיום שאולי יותר מדהיגות, אלא מסיבות סיום פחות ממוסדות, פחות מפוקחות. אם יכול אולי לעשות מסיבות סיום בתוך הקפסולות, בתוך הכיתות, ולאפשר להם פרידה מסודרת ומפוקחת תחת הנהלים, בעצם היום כל כיתה לכשעצמה עושה מסיבות המוניות, מסיבות משלהם עצמה, בלי שום פוקח, בלי שום פיקוח, בלי שום שמירה על הנחיות התו הסגול. וכן, זאת אומרת, אנחנו רואים את כל הסאגה הזאת שלוקחת לנו ארגוני המורים סביב התעודות, מערכת החינוך כבר לגמרי, כבר לא באמת בבתי הספר, אני מדבר על, כמובן על, על החטיבות והתיכונים, היה צפוי שגם אם בית המשפט, בית הדין לעבודה יחליט בשבוע שעבר, ביום שישי, שהלימודים יחזרו והכל יהיה כרגיל, עוד מחק רב עד שבאמת התלמידים יחזרו, כי כולם כבר יזדקו כמו שאומרים על הציוד, יזדקו על הציונים ועל התעודות, כבר מחכים לראשון בספטמבר. כן, ספטמבר שוב אותו חודש לא לגמרי ברור מה מחכה לנו. לחורף, כן. כבר מתחיל להתקרר. נכון. באמת, אני מאוד מקווה שבמערכת החינוך ראינו, שמענו גם כל היום את יפה בן דוד ואת ההסתדרות המורים והארגון המורים, וכולם קוראים לעובדי ההוראה. את יודעת, אני מכיר אותם כמורים, פתאום הם עובדים כמו עובדי יצור. אני מאוד מקווה שמערכת החינוך תדע ותשכיל לקראת הראשון בספטמבר למצוא את הדרך להפעיל את מערכת החינוך גם במציאות של סגירה ופתיחה, מבלי לבוא ולטעון שהמורים עבדו, ובשטח ההורים מרגישים זאת פחות. יש עוד כברת דרך ארוכה מאוד, ואני מקווה מאוד שבמשרד הבריאות, החינוך, ידעו להתמקד בזה. בימים, בשבועות שנותרו לנו, זה עובר כל כך מהר, אנחנו כולנו יודעים זאת, עד שנגיע לראשון בספטמבר. אין ספק, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. ערב טוב, צהריים טובים. ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי צדק, שלום, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אז היו לכם בבית החולים מספר מחלקות קורונה, ועכשיו נותרתם עם מחלקה אחת? מחלקה אחת שבה לפני 72 שעות היו 4 חולים. ויש בה כרגע 13 חולים, שארבעה מהם השתחררו היום. כך שאני בהחלט לא רוצה לומר שאין לדאוג מהגל הנוכחי. הוא בהחלט מדאיג, אבל זה תלוי בנו. והגל הזה הוא תוצאה של שני תהליכים, של פתיחת המשק, זה היה צפוי לחלוטין, כן. ושל ריבוי הבדיקות. אז באמת עד כמה מדאיגה אותך אותה עלייה במספר החולים? אנחנו רואים עלייה מדודה של כ-300 חולים ביום, וגם הדוח של אגף המודיעין שמתפרסם היום, שאומר שנגיע גם ל-1,000 חולים בחודש. ביום. ביום, סליחה. כן. אני לא חושב שנגיע ל-1,000 חולים ביום, אני חושב שהעקומה תשתתח הרבה לפני זה. אנחנו נמצאים חודש לאחר פתיחת המשק. אני חושב שמקום להתרכז בניסיון לשער כמה חמור הגל הזה, הרי יש הסכמה שאת המשק אי אפשר יהיה לסגור. המכה תהיה קשה, גם מכה בריאותית, אז על סגרים לא מדברים. ולכן צריך לדבר על מה כן אפשר לעשות. ומה שצריך לעשות, ואני לא הראשון שאומר את זה, זה בראש ובראשונה לתגבר את המעבדות ולתגבר את הצוותים האפידמיולוגיים. המדינות שהצליחו להימנע מגל שני גבוה, אלה מדינות שהתנפלו על כל מקרה מאומת סימפטומטי, לא על אלה בלי סימפטומים, על כל מקרה מאומת עם סימפטומים, וניסו לעשות חקירה אפידמיולוגית ולדעת מאיפה הוא קיבל את זה. אגב, כשדיברת באותן על מדינות, אני רק עוד משפט כן. אחד, באותן מדינות גם יש מודעות רבה של הציבור שאם יש סימפטומים, לא מדחיקים אותם ואומרים, אני לא רוצה להיבדק שמה יגלו בסגנון טראמפ, אלא רצים מיד להיבדק, והיום אין בעיה. לפנות לרופא המשפחה עם כל סימפטום של חום, כאב גרון,
אובדן חוש ריח וקוצר נשימה. אבל אחת הבעיות, פרופסור הלוי, היא העובדה שאנשים מגיעים לקופות החולים, עורכים את אותה בדיקת קורונה, והתוצאות, לוקח זמן התוצאות להגיע. אז בעניין הזה, לכן אמרתי, ששתי הפעולות העיקריות צריך לנקוד, ואני יודע שמשרד הבריאות ממש מתנפל על זה, אני לא יודע כמה מהר הוא יעשה את זה. זה תגבור עובדי המעבדה. אין היום בעיית מטושים, ואפשר יהיה להגיע ל-12 עד 24 שעות, במקום 3-4 ימים היום, עד שיתנו תשובה, ואת הצוותים לחקירה אפידמיולוגית, שעמדו לפני 48 שעות על 27 איש, ויש תוכנית לגייס 300. אלה שני הדברים צריכים לעשות, כן. ואם הציבור יצא מהשעננות ויקפיד על הכללים, אז אנחנו לא נראה 1,000 מאומתים ביום, ולא נראה עלייה יותר ממה שאנחנו היום. כשדיברת באמת על יציאה מהשעננות, להערכתך הציבור הפנים את ההנחיות, מיישם את ההנחיות, תלוי הבין איזה, באיזה סיטואציה הוא נמצא. הציבור החרדי יותר מאשר הציבור התל אביבי, ואנחנו רואים גם את התוצאות היום, ולכן זה הצירוף, חקירות אפידמיולוגיות, ריבוי בדיקות, הקפדה על ארבעת הכללים, ואנחנו לא נראה דברים שמתקרבים לגל הראשון. יש מקום להערכתך לקחת אולי צעד אחורה בהקלות שניתנו? לא, אני חושב שלא. באפשור האירועים, ההתקהלויות? אני חושב שפתיחת הרכבת היום ממש מתחייבת, או מחר, ממש מתחייבת על מנת להוריד את העומס באוטובוסים. הקפדה, מסכה, ריחוק, היגיינת ידיים, חקירות אפידמיולוגיות לכל מקרה מאומת, ומתן תשובות יותר מוקדם. ואני חושב שאנחנו לא נתקרב אפילו למה שהיה בגל הראשון. גם כאשר אתם מפרסמים עלייה ב-30-40% במאושפזים, כן. שעולים מ-4 מאושפזים ל-7 מאושפזים, אחוזית זה מאוד מרשים, אבל כשחושבים שבאותה מחלקה היו בערב פסח 128 מאושפזים, ופי 3 או פי 2 חולים קשים, אז זה נראה אחרת. וכשמשרד הבריאות ממליץ על פתיחת מחלקות הקורונה, יש סיבה לדאגה? הוא מבקש מבתי החולים להיערך. להיערך. הוא אומר לפתוח, הוא מבקש מהם להיערך, מכיוון שמשרד הבריאות מתאר את המתאר הקיצוני, בין השאר בגלל שזו חובתו, בין השאר בגלל שהוא רוצה שהציבור יצא מהשעננות שלו. בידינו בהחלט למנוע פתיחה של... פתיחה חוזרת של 6 מחלקות קורונה בשערי צדק, או את המחלקות הרבות בשיבה ובתי החולים האחרים בארץ. ההיערכות חייבת להיות, כי קשה לדעת מה ילד יום, למרות שברור לי שלסגירת המשק לא נחזור, כן. וברור לי שבידינו הדבר. למרות שדיברנו על, דיברתי עם יאיר כתב הבריאות על כך שבספטמבר חוזרים ללימודים, גם החורף מגיע, גם עונת השפעת מגיע, בתי החולים ערוכים לכך? בתי החולים ערוכים, אנחנו רחוקים היום מאוד, מהשיא היכולת שלנו, אנחנו ערוכים לזה, ואני מקווה שבד בבד עם החורף, או לפחות בעיצומו, במקרה הגרוע לקראת סופו, יהיה איתנו חיסון. למרות שפרופסור סיגל סדצקי אומרת היום שמערכת הבריאות, יש גבול ליכולתה של מערכת הבריאות, כך היא אומרת היום. הוא צריך לזכור את מגפות השפעת בלי קורונה. כן. מערכת הבריאות לא הצליחה בלי חולים במסדרון, בלי צפיפות גדולה מאוד בחדרי המיון. אין ספק שהשפעת היא סיפור. בין השאר, תלוי אם יהיו חיסונים, תלוי אם החיסונים באמת יקלעו לסוג ויהיו בעלי יעילות של 70-80% כמו שהם בשנים טובות. אני מדבר על החיסון נגד שפעת. חיסונים לשפעת. או ש-20-30%. תלוי בשיעור ההתחסנות של הציבור, שאני צופה שהשנה הוא יהיה מאוד גבוה בגלל לקחי הקורונה, כך שאני לא שותף לחזון אפוקליפטי, אבל להיערך צריך. להיערך ולשמור על ההנחיות, כמו שאמרת, פרופסור יונתן הלוי, נשיא שערי צדק, תודה רבה לך. תודה לכם ורפואה שלמה. רפואה שלמה. גם בצהל נרשמה עלייה מדהיגה במספר החולים בקורונה והמבודדים, בימים האחרונים קפיצה של יותר מפי 2, מ-29 חולים ביום רביעי ל-66 חולים הבוקר. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, קודם כל צריך להסתכל על הדברים האלה של הצבא, בדיוק כמו שאמר פרופסור הלוי, בנתונים של האוכלוסייה הישראלית, ברובד הישראלי, גם הצבא נמצא שם. חיילים היו בשבת בבית, חיילים היו בסוף השבוע בבית, יש כאלה כמו החיילת מ-8200 שנוסעים הלוך ושוב, הם לא נמצאים בבסיסים סגורים, הם חוזרים הביתה, ולכן הסיכוי שזה יגבר בצהל גדול יותר, אבל עדיין צריך לקחת את זה בפרופורציה. יש כרגע 299 חיילים, אנשי קבע ועובדי צהל שנמצאו מאומתים. 233 מהם כבר שוחררו. נכון שישנו גידול משמעותי בימים האחרונים. למה? בדיוק כמו הסיפור של תל אביב, אם ניקח את דרום תל אביב. אז 27 חניכים בשני בדים, בד 11, בסיס הדרכה של צהל, נדבקו, והם הדביקו מסביב להם את כל האוכלוסייה, חלקם הגדול גם נכנס לבידוד.
צריך לזכור, הצבא, המהות המרכזית שלו, היא מלחמה, ולכן צריך להתכונן לכל הדברים הללו. כן. לבודד כמה שיותר אנשים, בצבא זה פשוט מקשה עליהם. אז לכן עושים בצהל את כל הפעולות הנכונות והנדרשות. סך הכל צהל נמצא בשליטה. אתה בכל מקום שמגיע לצבא, אתה מקבל את ההנחיות הכי ברורות שישנם. אין בדיקת שם חום. זו תפיסת עולם מאוד משמעותית ומאוד נכונה מבחינתם, אבל הצבא בסך הכל בסדר. כשמה אומרים היום קובי בחטיבת המודיעין על אותו דוח שמתפרסם עם התחזיות, לפיהן נגיע ל-1,000 נדבקים ביום? זאת נקודה מעניינת. אז קודם כל צריך לשים את זה על השולחן. לא אגף המודיעין, אגף המחקר של חטיבת המודיעין, הוא זה שפרסם את הדברים הללו. מישהו הדליף את זה. הם נתבקשו בזמנו של שר ביטחונות בנט, בתחילת התפרצות נגיף הקורונה, לסייע למערכת הבריאות, למשרד הבריאות. כלומר, כמה וכמה חיילים נעזרים במשרד הבריאות, בנתונים, ואז הם מביאים את הדוחות שלהם. דוחות של אגף המחקר של המודיעין מובאים, זאת הערכה שלהם. כן. פעם שאלתי אותם, האם אתם יודעים על הסיפור, צפיתם את הסיפור של האביב הערבי, הם לא ידעו על זה. צהל לא חלק מהדבר הזה, דיברתי עם דובר צהל, הם לא חלק מהסיפור הזה, הם לא הדליפו את המערכת הזאת. למי שהיה כאן עניין להעביר אותו, לא אגף המחקר של צהל, צהל לא עוסק במחקרים רפואיים, צהל עוסק במכונות למלחמה, כמו שאמרנו, ולכן נסיר מהם את הדאגה. כדאי לבדוק במשרד הבריאות מי יש לו שם אינטרסים לפרסם כאלה מספרים מבילים, כמו שסיפר לנו גם פרופסור הלוי. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה, מיד אחריה נהיה עם מחאת ראשי ישע שנמשכת גם היום נגד החלת הריבונות, וגם נהיה עם הדוח שמצביע על הסתה חמורה בספרי הלימוד של חיזבאללה. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. מבקר המדינה מתניהו אנגלמן הודיע היום כי אין בכוונתו לפתוח בבדיקה בעניין התנהלותו וניגוד העניינים של היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. זאת חרף דרישת חברי כנסת מהליכוד. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, אתה איתנו על קו הטלפון. כן, שלום, ערב טוב. אכן היועץ המשפטי לממשלה, למרות כל הפרסומים שהיו בגין מעלליו, אפשר לומר, בכל מה שקשור היחסים שלו ושי ניצן, הקלטות שעדיין מוכמנות בברטפי משרדי הפרקליטות, ולמרות כל זה אומר המבקר המדינה שאליו פנו, כמו שאמרת, חבר כנסת מהליכוד, אומר שהוא לא מתכוון לפתוח בבדיקת הפרשה הזאת. הפרשה הזאת, צריך לומר, היא כבר חלקים ממנה נבדקו, חלק מהחומרים כבר היו בידי מערכת אכיפת החוק בזמן אמת, פרשת אשכנזי. עכשיו מבקר המדינה למעשה לא בודק את הטענות הללו, ולמרות טענות מאוד קשות גם מבחינה ציבורית על כך שייתכן ששי ניצן ולמנדלבליט היו יחסים מאוד מאוד מורכבים, דברים שעלולים אפילו להשליך על חקירות ופרשות נתניהו. כן, החלטה מעט תמועה. עניין נוסף איתך, מתי, ועדת הכספים תדון מחר בבקשה להקמת מעון לראש הממשלה החליפי, שהמדינה כמובן תיסה בהוצאות הנדרשות לתפעולו. נכון, ובשעה האחרונה בני גנץ מודיע שהוא מוותר על העניין הזה של המעון החלופי, אבל לא שמענו שהוועדה הופסקה. אני רוצה להזכיר לך שכבר במהלך ההסכמים הקואליציוניים, כאשר הנושא הזה פורסם, שעומד להיות סעיף כזה של ראש הממשלה חליפי, ויהיה לו מעון מטעם המדינה עם כל התקציבים וכל הדברים שקשורים בזה, כבר אז הודיע גנץ שהוא למעשה מוותר, אבל בסופו של דבר ההסכם נחתם עם הסעיף הזה. גם עכשיו גנץ מודיע, אבל ועדת הכספים לא הודיעה שהיא הסירה מסדר היום את הסעיף הזה. כן, שכדאי וכמובן לציין שגם אם גנץ מחליט שהוא מוותר, זה עדיין חוק. כלומר, במידה והוא עובר, החוק עדיין חל. הוא לא יכול להחריג את עצמו מהחוק הזה. בדיוק, ולכן לכן מה שיקבע זה בסופו של דבר המבחן המעשה, המבחן המציאות. האם האמירות האלה של אני מוותר ואני רוצה להסיר, וזה לא אני ביקשתי, האם הדברים האלה יעמדו במבחן המציאות, כאשר גנץ במשך השנה וחצי שהוא ראש הממשלה החליפי אכן לא ייכנס לאותו מעון שעכשיו מיועד לו, או שבעוד כמה שבועות או חודשים פתאום נראה אותו מחליק פנימה באלגנטיות בתירוץ כזה או אחר. ימים יגידו. ימים יגידו. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה.
ראשי מועצת ישע הקימו הבוקר אוהל ריבונות מול משרד ראש הממשלה בירושלים, והגבירו את המאמצים למנוע מנתניהו החלת ריבונות שתביא לדבריהם להקמת מדינה פלסטינית. יושב ראש מועצת ישע אלחיאני אמר היום לנתניהו, אל תיכנע לטיבי, עודה ובני גנץ. יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, את עם הפרטים. כן, קודם כל, מעל המחאה הוקם על ידי תנועת הריבונות. ראשי מועצת ישע הגיעו בכדי לחזק מן הסתם את תנועת הריבונות. נדיה מטר, אחת מראשי הקבוצה, התנועה, אמרה היום שהתוכנית הזו של טראמפ אומרת כן לישראל, הם אומרים כן לישראל, לא למדינה ערבית. היא מדברת על כך שהתוכנית מדברת על שני הצדדים כשווים ושוכחת שיש צד תוקף וצד מותקף, ומבקשים שוב מנתניהו, מפעילים עליו לחץ נוסף, באמת לשקול את הצעדים שלו ולהבין שמדובר בתקופה קצרה מאוד, בחלון הזדמנויות מאוד קצר וקריטי להתיישבות ולמדינת ישראל. בואי נצפה בדברים שאמרו ראשי מועצת ישע היום לערוץ 20. כן, אנחנו עוד מעט נקבל את הקטעים מהיום, כשלמעשה הם חוזרים על אותם הדברים שהם אומרים כבר למעלה משבועיים, אל תיתן כאן איזשהו תקדים לפלסטינים נכון, לאישור למדינה. נכון, הם רוצים את הריבונות, הם אומרים אנחנו מאוד רוצים, ייחלנו לזמן הזה, אנחנו לא רוצים לוותר על 70% נוספים משטחי יהודה ושומרון, ומסבירים, אני מבינה שיש לנו את הקטע. כן, אז בואו נשמע. מגיע מסר ברור ואחד שכל ההתיישבות תומכת בו, כן לריבונות. אבל לא לתוכנית טראמפ כפי שהיא מצטיירת היום. יש חלופות אחרות שהחלת ריבונות שלא על פי התוכנית, אבל שלא יוצרות, אמנם לא הכל, אבל גם לא יוצרות את הדברים הרעים שיש בה, כמו הרצף הפלסטיני שעליו דיברתי. כמו שאמרת, היא בנויה על הקמת מדינה פלסטינית. ברגע שאתה לוקח את המתווה הזה, זורק אותו לפח, יש לך את כל הלגיטימציה שמדינת ישראל סוף סוף הגיע הזמן, היא זו שתחליט מה הם האינטרסים הביטחוניים וההתיישבותיים שלה ביהודה ושומרון, בקעת הירדן וצפון ים המלח. לא האמריקאים, לא הצרפתים, לא האנגלים ולא האיטלקים יודעים מה הם האינטרסים. זאת מנהיגות. צריך להכיל את החוק הישראלי בטווח ארוך על כל יהודה ושומרון, שזה גם כולל את ה... רמאללה, חברון, שכם. בסופו של דבר חברון, שכם הם חלק מעם ישראל, מארץ ישראל, ממדינת ישראל, וכמובן צריכים להיות חלק מהמדינה. העמדה שלך זו מדינה אחת לשני עמים? העמדה שלי היא מדינה יהודית אחת לעם אחד, שיש בו מיעוטים שבסופו של דבר מקבלים זכויות. כן, כשגם דוד אלחיאני דיבר על השיקולים הביטחוניים, ואת מצטרפת היום יפעת לסיור של תנועת הביטחוניסטים, שהמטרה של הסיור היא להראות בדיוק את הסכנות האלה. נכון. חשוב לציין שהביטחוניסטים בעד החלת הריבונות כרגע, הם אומרים, קחו מה שנותנים לנו. אולי תסבירי לצופים שלנו מה זו התנועה הזו, למי שלא מכיר. מדובר באנשי צבא. לשעבר, שמורכבים ממחתי שומרון ואנשים שמכירים את השטח על בוריו, חיו אותו, ביצעו בו מעצרים ופעולות ומכירים אותו, ובאים ואומרים, אנחנו יודעים שיש היום איזושהי סטיגמה שאנשי צבא מצטרפים מיד לשמאל. לא, אנחנו ימין, אנחנו באים לימין, אנחנו מחזקים את ראש הממשלה נתניהו, ואנחנו רוצים את החלת הריבונות, אבל אנחנו כן חושבים שיש השגות לגבי התוכנית, צריך לטפל בה בצורת מסע ומתן. מבחינתם, קודם כל נחיל את הריבונות, אחר כך נעבור למסע ומתן. תת-אלוף הראל כנפו, מח"ט שומרון לשעבר, אמר, יהודה ושומרון עלולה להפוך לעזה על סטרואידים, במידה ובאמת התוכנית הזו לא תטופל ולא יתקיים מסע ומתן. והוא בעצם מסביר את הסיפור הזה כדוגמת, בואי נחשוב על חמאס בשטח. ירדן בעצם תקבל קצת עזרה מאיראן ולא תתפקד כמדינה כמו עכשיו. אם אנחנו נסתכל על מצרים כדוגמת מה שקרה עם סיסי, גם בירדן הדברים יכולים לקרות, והמצב הזה ישפיע והטרור ייגש מחדש ביהודה ושומרון. צריך לטפל בתוכנית הזאת, אבל מבחינתם צריך קודם כל להכיל ריבונות. כן, ולשים לב, כמו שאמרת, לכל תמורי האזהרה. לגמרי. הרשות, תודה רבה לך יפעת, הרשות הפלסטינית תקיים מחר עצרת המונית ביריחו נגד תוכנית המאה. מדובר בעצרת הראשונה שתפתח את קמפיין המחאה הפלסטיני נגד תוכנית החלת הריבונות. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ומי שעומד בראש הקמפיין הזה הוא חבר הנהגת הפתח, ג'יבריל רג'וב. נכון, הרשות נכנסת לעשרת ימי הכרעה.
המצב מסובך מאוד ורגיש. מצד אחד, חשש מהתפרצות פנימית בגלל משבר הקורונה, בגלל אי תשלום המשכורות. מצד שני, חשש מהיעדר התגייסות עממית, ולכן בעיתות חירום הפתח מובילה את האירועים. היא ממנה את ג'בריל רג'וב ביום שישי האחרון להוביל את כל סדרת אירועי המחאה, ומחר יתקיים האירוע הראשון ביריחו. בואו נשמע כמה דברים שאומר ג'בריל רג'וב לגבי העיתוי, ולאחר מכן נאמר כמה הערות. سنت اللواء عددنا القضايا سوف نناقشها معك بالتفصيل، لكن نريد أن نبدأ معك بالشق الميداني. حركة فتح أعلنت عن مهرجان مركزي سوف يعقد يوم الاثنين في محافظة أريحة والأغوار لمواجهة مخططات الضم. السؤال الذي يشغل بال المواطن، هل ستعقد حركة فتح هذا المهرجان في هذا الوقت بالتحديد مع انتشار فيروس كورونا؟ وإن كنتم سوف تعقدونه، ما هي الإجراءات الوقائية التي سوف تلتزمون بها؟ أولا، هذا حدث وطني بامتياز، وحركة فتح هي أحد الداعين التعبير عن إرادة شعبنا العظيم في رفض الضم والتصدي لصفقة القرن. الآن أنا بقول للجميع، هذا سيحصل في وقته وفي مكانه، وقرار الحكومة بالنسبة للإجراءات الوقائية لمحاصرة الفيروس الكورونا أكيد لا تشمل التجمعات اللي إلها علاقة بمواجهة الضم وسياسة الاحتلال. المقاومة الشعبية السلمية في هذه المرحلة هي الوسيلة إنه إحنا نقول للعالم آن الأوان للجم هذا الاحتلال وهذا العدوان. وطبعا أنا بقول إنه إحنا علاقتنا مع هذا الاحتلال وصلت إلى درجة التفجير. כן, איכשהו בתקשורת תמיד הם מדברים על דרכי שלום, כשאנחנו יודעים מה קורה מתחת לפני השטח, אבל אני רוצה באמת לשאול אותך, כי דיברנו במהלך השבוע החולף על הכסף הקטרי, על המשכורות שלו שולמו, על העובדה שהרשות הפלסטינית נמצאת בסוג של משבר הנהגה, אז אולי מפגן הכוח הזה הוא הדרך שלהם להראות את כוחו של אבו מאזן? הרשות במצב מסובך מעין כמוהו, גם הרשות מבינה שהיא נכנסת לגל שני של קורונה, היום סגרו את מחוז חברון, את העיר שכם. משבר המשכורות נמשך, אין צפי לתשלום המשכורות של חודש שעבר, גם לא של החודש הנוכחי. הכסף הקטרי לעזה עדיין לא מגיע. ברשות אפילו יש שכבר מתבטאים האם חוק הקיסר, החוק שהוטל נגד סוריה, האם גם הוא יוטל עלינו בקרוב, כך שהמצב בהחלט מסובך. בעיקר בולטת חולשת הרשות ביכולת לטפל באירועי סדר ציבורי, הרבה מעשי רצח, סכסוכי חמולות מצפון עד דרום, ולכן מצבה של הרשות היום מסובך מאי פעם. אני מזכיר, במשבר הקורונה הראשון היא יכולה הייתה לתאם מול צהל סדרה של פעולות, גם מול מערכת הבריאות בישראל. כרגע היא מסרבת לחלוטין, זה משאיר אותה לבד. כן, והם עדיין מתכוונים בכל הכוח ללכת על אותה הכרזה חד צדדית על מדינה נכון. פלסטינית באום. נכון, הרשות לא עוצרת. היום, סליחה, אתמול אומר מחמוד אלעלול, מספר 2 בפתח, שהרשות הקימה ועדה משפטית שתבחן את המצב לאור הקמת מועצה מכוננת שתחליף את הרשות, ובמסגרת הכוונה להעמיק או להגביר את הניתוק מול ישראל. זו התפתחות נוספת. גורמים ברמאללה אומרים שנבחן תרחיש במהלכו יוצא אחד מבחירי הרשות, ירדן או מצרים, מכריז על המדינה הפלסטינית, ובהדרגה מצטרפים אליו בכירים נוספים ומהווים את ההנהגה בחוץ, כאשר כאן יישארו גופים לנהל את השירותים האזרחיים. אני מקווה לפחות שלשירותים האזרחיים יימצא מכניזם, שאחרת אנחנו הולכים לכאוס. אין ספק. ברוך ידיד, תודה רבה לך על הדברים. תודה. עכשיו אנחנו עם הצעת החוק של חברת הכנסת שרן השכל וחבר הכנסת רם שפע לאי הפללת צרכני הקנאביס, שאושרה היום בוועדת השרים לענייני חקיקה וצפויה לעלות להצבעה בקריאה טרומית במליאת הכנסת ביום רביעי הקרוב. ההצעה קובעת כי בגיר לא יישא באחריות פלילית בשל החזקה של קנאביס לשימוש עצמי במקום שאינו ציבורי. נוסף לכך, אושרה הצעה אחרת של כחול לבן לפיה תותר צריכה פרטית של קנאביס מגיל 21. לעומת זאת, שר הבינוי והשיכון יעקב ליצמן, שהתנגד לשתי ההצעות, אמר קנאביס הוא סם מסוכן ואין לתת יד ללחצים מהציבור. אם מישהו צריך את זה כתרופה, הוא יוכל לקבל זאת באמצעות מרשם כחוק. הנה. התרגשתי היום כשוועדת שרים לענייני חקיקה העבירה את הצעת החוק שלי לאי הפללה. זה מאבק של 5 שנים שאני מקיימת, וסוף כל סוף התחלנו בפרק האחרון בסאגה, שזהו הליך החקיקה.
אני בטוחה שזה ייקח זמן, אבל אני מודה לראש הממשלה נתניהו על הרוח הגבית שהוא נתן לי בעניין החקיקה הזו. אני שמח ואפילו נרגש מהיום המשמעותי הזה. פעם ראשונה במדינת ישראל שהמילה לגליזציה עוברת בוועדת שרים וחקיקה, ויחד עם שרן השכל, בשותפות של הקואליציה, אנחנו הולכים להוביל מהלך מאוד משמעותי. המוני ישראלים, ואני יודע כי שמעתי אתכם, חיכיתם לזה, אנחנו נחתור לזה, נשמע את כולם, ונעשה היסטוריה מאוד משמעותית פה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם הדוח שמצביע על הסתה חמורה בספרי הלימוד של חיזבאללה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו עוברים לארצות הברית, שם הייתה אמורה להתקיים עצרת מיליון התומכים, כך לדבריו של הנשיא טראמפ באוקלהומה. לבסוף, מושבים רבים נותרו בלתי מאוישים, והנשיא טראמפ נאלץ לדחות את העצרת. קובי ברדה, ראש תוכנית גל בשערי מדע ומשפט, מומחה לארצות הברית, שלום וערב טוב. שלום וערב טוב. אז מה היה שם בדיוק? צעירים שהתלו בטראמפ שהם יגיעו לכנס הבחירות שלו? כן, זו אחת ההצעות שהציע עיתון הניו יורק טיימס. הוא טען שהיה איזושהי הטרלה בחסות של להקה קוריאנית, שבעצם קרא לתומכים של הצעירים להטריל את המטה של טראמפ, כך שבפועל לא הגיעו אותם 19,000 מושבים, אלא קצת פחות, להערכתי 17,500 או 18,000. בכל מקרה, עדיין זה נראה די מוזר, כי כל ההופעות של טראמפ, לפני אומנם עידן הקורונה, יש לציין זאת ההופעה הראשונה, ועידן אחרי הקורונה נכנסה לחיינו, לא רק שלא היה כיסא אחד פנוי בקהל, גם תמיד נערכו מסביב לאולם מעין פארקים של צפייה משותפת, לכן בהקשר הזה זה באמת היה קצת חריג. אז תנסה להסביר לנו באמת למה בצל הקורונה הנשיא טראמפ מחליט לכנס כזה כנס גדול? המשפט הראשון שהנשיא טראמפ אומר כשהוא עולה לבמה, הוא אומר, אני בעצם הקול של המיעוט השקט. בשלושה שבועות, ארבעה שבועות האחרונים, מאז הרצח של פלויד, התחושה שארצות הברית מאבדת את זה לחלוטין, אנחנו רואים תופעות מאוד, אם לפני שלושה שבועות היית אומרת לי את זה, הייתי חושב שאת עוזה, בסגנון של קריאה להפסיק את המימון של המשטרה בחלק מהערים בארצות הברית, זה גם מתבצע בפועל. כן. אנחנו רואים הרס של פסלים, ובכלל התחושה, את הכיבוש של השטח האוטונומי העצמאי בסיאטל, ובכלל התחושה היא כרגע תחושה של רדיפה, וככה כשאין בעצם קול אחר, בא הנשיא ואומר, אני הקול שלכם, אתם אמנם מרגישים שאתם לבד, אבל אני נמצא פה עבורכם. זה איזשהו מסר מאוד חשוב מבחינתו כדי להתניע את הקמפיין. כן, כשבאיזשהו מקום אמריקה היא מדינת מאגרים, במשך מאות שנים מה שייחד את האומה הזו היה העיקרון שהחוק והסדר הוא מעל הכל, ועכשיו גם את זה כבר אין, אבל דיברנו באמת על החיים שם בצל הקורונה. הנשיא טראמפ התייחס לעלייה בתחלואה בקורונה ואמר שצריך לערוך פחות בדיקות. בואו נשמע. את הקטע, אבל קובי, אולי התייחסות שלך לאמירה הזו של הנשיא טראמפ, שצריך לערוך פחות בדיקות? עובדתית זה נכון, אם יש פחות בדיקות, אז כנראה יש פחות כאלה שטסטד פוזיטיב, מה שנקרא. הוא ניסה, אז הבאתם סגמנט מאוד קצר, החלק קצת יותר ארוך, הוא מנסה בתוך הטקסט הזה להסביר שהמדינה, שארצות הברית עורכת הרבה מאוד בדיקות, הרבה מעבר לכל מדינה אחרת, ובעצם בפועל מה שזה יוצר, זה יוצר הרבה מאוד תוצאות חיוביות. הוא מדבר שם גם על נושא של ילדים ונוער שבפועל נחשבים כתיקים, אבל למשל, הוא מספר שבמדינת ניו ג'רסי היה סך הכל בן אדם אחד, ילד או נער אחד, כך לגיל 18 שנפטר, לכן הוא מנסה אולי לעצב מחדש את הנרטיב כיצד ארצות הברית התמודדה עם המחלה, שזה כמובן נושא מאוד מאוד חשוב מבחינתו של הנשיא, בבואו להתמודד עם הנושא הזה בבחירות הקרובות בנובמבר, התפקוד שלו כנשיא בתוך הסיפור הזה והפנדמיה הזאת. קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ערב טוב.
כן, אנחנו ממשיכים עכשיו עם העניין הבא. דוח חדש של הליגה נגד השמצה מנתח את ספרי הלימוד של חיזבאללה ומראה כמה רחוק אפשר ללכת כשמדובר בשטיפת מוח לשנאת יהודים. כך מסביר לצורך העניין ספר ילדים לכיתות ו' מדוע היהודים רצחו את ישו וכיצד הם חותרים להשתלט על העולם. קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה, שלום. שלום, ערב טוב. קודם כל, איך הגיעו לידיכם בכלל אותם ספרי לימוד של חיזבאללה? אז קודם כל הצלחנו לשים את ידינו על שני עותקים של שני ספרים מאוד משמעותיים של החיזבאללה. אחד נקרא אסלאם הוא המסר שלנו, והספר השני נקרא ארצות הברית וההיסטוריה. ליטל, אני חושבת שלא יפתיע אף אחד מהצופים שלנו שיש הסתה בקרב החיזבאללה. אנחנו רואים הסתה, אנטישמיות, עידוד לטרור במסרים התקשורתיים של החיזבאללה. אני חושבת שמה שאנחנו רואים בספרי הלימוד צריך להדאיג כל אחד ואחת מאיתנו במדינת ישראל ובעולם בכלל. כי כלומר, לא רק שמדובר בארגון טרור, הם גם מחנכים את הדור הבא לשנוא יהודים. אנחנו מדברים על ספרים, רק כדי לסבר את האוזן, על ספרים שנלמדים בביתי ספר של רשת החיזבאללה ובחינוך הבלתי פורמלי, תנועות נוער וכאלה. לרשתות האלה ולתנועות הנוער האלה מגיעים 100,000 ילדים שנחשפים בדיוק לתכנים האלה. מדובר באינדוקטרינציה של מעשיות מרושעות כלפי יהודים שהן לא חד פעמיות. אנחנו מדברים, אני אתן כמה וכמה דוגמאות, מהעת העתיקה ועד ימינו אנו. אז אם אנחנו מדברים על העת העתיקה, קודם כל האמירה המאוד ברורה שהתורה היא ספר קדוש שעובד לחלוטין בידי היהודים. שהנצרות באה בעצם לתקן כשל מוסרי שהיהדות יצרה אותו. ייחוס תכונות וסטריאוטיפים מהחמורים ביותר ליהודים, חמדנות, תאוותנות, השתלטות על העולם, וכל הסטריאוטיפים שאנחנו מכירים, לא אבל ימין. זה בספרי לימוד. וכמובן, הדברים הרגילים של הפשעים, של הציונים, אבל דבר אחד שאולי קשור באמת לימינו, זה הניסיון המאוד ברור לנתק כל קשר בין העם היהודי לארצו. וזה דבר מאוד מאוד מסוכן, כשזה מגיע אחר כך להיבטים היותר פוליטיים ואסטרטגיים. אין לתאר, ואתם מפרסמים את הדוח הזה שמצליח להגיע לקהילה הבינלאומית, מצליח לחדור לאנשהו? אז קודם כל, המטרה של הדוח הזה, יש לדוח הזה שלוש מטרות. אחת היא בעצם לחשוף את מימדי האנטישמיות וההסתה כלפי יהודים בספרי הלימוד של החיזבאללה. המטרה השנייה היא לחשוף את לא רק התמיכה בטרור, אלא העידוד למעשי טרור בספרים הללו. והדבר השלישי הוא בעצם להמליץ המלצות מדיניות שמטרתן היא אחת. לייצר סנקציות על החיזבאללה ברוח חקיקה קודמת של הקונגרס בשנת 2018, חקיקה שבה אנחנו תמכנו בנושא סנקציות כלפי גופי טרור. וזה מה שאנחנו מבקשים גם בארצות הברית וגם לעודד ממשלות אחרות. אתם מגישים את הדוח הזה באמת לחברי קונגרס בארצות הברית? בוודאי, גם מגישים וגם ממליצים לכל קהיליית המודיעין להשתמש בדוח הזה כבסיס לדרישה בנוגע למימון, בנוגע לסנקציות, וכל מה שאפשר לעשות כדי למנוע מילדים גישה לחומרים המסוכנים האלה. כן, אין ספק, ודוח חשוב שאתם מפרסמים, קרול נוריאל, הליגה נגד השמצה. תודה רבה לך. תודה רבה, ליטל. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי עניים יום השנה לחטופי תימן ומעלה עם ועדות החקירה עד היום. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עשרות מפגינים מחו היום מול סניפי ויצו ברחבי הארץ לציון יום המודעות השנתי לחטיפת ילדי תימן, המזרח והבלקן. המפגינים דרשו שהארגון ייקח אחריות על חלקו בחטיפות, לחשוף את כלל המסמכים והארכיונים הגנוזים של רישומי הילדים שיש בידיהם, וכן לבצע צעדים אקטיביים לחיפוש המשפחות של הילדים שעברו במוסדות. ערב טוב לדוקטור רפי שובלי, חבר פורום אחי, חוקר עצמאי של פרשת ילדי תימן. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. איפה הדברים עומדים היום? כלומר, כבר תקופה ארוכה שלא שמענו שום דבר מאז אותן ועדות חקירה. איפה זה עומד? המסע ומתן על ההכרה נכשל. אנחנו היינו שותפים לו, הוא נכשל. וכרגע מה שעומד על הפרק זה מאבק ציבורי, אבל המאבק המשפטי, שהוא כרגע הממשק בין המדינה לארגוני החברה האזרחית. ויש עשרות הליכים משפטיים שמתנהלים מול המדינה, כשהמדינה מנסה
להוציא אותה מבית המשפט בטענה המקוממת של התיישנות. המדינה מבקשת לסלק את כל התביעות על הסף בטענת ההתיישנות. אני רוצה להדגיש שהטענה הזו היא לא מחויבת המציאות, היא שיקול דעת. ובכל זאת המדינה בחרה לא לתת למשפחות את יומן בבית המשפט. שלא חושפים חומרים רבים, כמו חומרי השני, יומני ועדת החקירה. בדיוק, זה מה שרציתי להגיע. הדבר השני שיש, זה שבניגוד למה שמקובל לחשוב, המדינה לא חשפה את עיקר החומרים המשמעותיים. היא חשפה הרבה חומרים פחות משמעותיים, אבל היא לא חשפה את החומרים המשמעותיים, ואנחנו, יש לנו רשימה של דברים שחסרים. אנחנו פונים לגנזך, הגנזך לא מכחיש את קיומם של החומרים האלה או את קיומם בעבר. הוא אומר, התשובה שלו היא, אנחנו לא יודעים איפה זה, זה לא הגיע אלינו. אם זה לא הגיע אליכם, למי זה הגיע? אצל מי זה נמצא? מי בכלל אחראי על החשיפה של החומר הזה ועל הקיום שלו? היינו בוועדת שרים, דרשנו לחשוף חומרים של מערכת הביטחון הקשורים בפרשת ילדי תימן. הובטח לנו, והייתה החלטה של השרים בוועדה, שהחומר יוכן לחשיפה. שום דבר מאז לא קורה, אנחנו נאלצים לחזור וליזום מפגשים באותו נושא שכבר הוחלט עליו. שאנחנו זוכרים גם את אותה ועדה שהוקמה בכנסת, הוועדה בראשותה של חברת הכנסת נורית קורן. טוב, הוועדה הזו... מה עלה בגורל אותה ועדה, חוץ מחשיפת באמת הארכיונים החשובים? היות והוועדה הזו היא ועדה פוליטית שנועדה לצרכים פוליטיים, היא בעצם לא עשתה שום דבר. היא קיימה דיונים עקרים. אבל היא כן הביאה לחשיפת חלק מהחומרים, היא מהארכיון. היא הביאה, התוצאות שלה מאוד מוגבלות, הם לא הביאו לחשיפת החומרים שאנחנו מחפשים, הם הביאו לחשיפה של עוד חומרים שהם פחות משמעותיים, בוא נגיד את זה ככה. כשבאיזשהו מקום המדינה גם לא נתנה לכם תשובות בעניין איתור אותם ילדים אבודים. כלומר, באזור ה-30%, אם אני לא טועה, יש קבר ובשאר המקומות... אני אסביר. כן. המדינה למעשה לא איתרה את כ-70% מהילדים שהגישו תלונה. זאת אומרת, לכ-70% מהילדים בכלל אין קבר, ולכ-80 ילדים, המדינה בכלל טוענת שהיא לא יודעת מה קרה. זאת אומרת, גם אם המדינה טוענת שהילד נפטר על סמך ניירות, וזה בדרך כלל על סמך ניירות מצולמים, לא על סמך, הרבה פעמים זה לא תמיד זה על סמך מסמכים מקוריים, אלא המשפחות רואות רק ניירות מצולמים כאלה ואחרים, אם אין קבר ואין אפשרות לבדוק את התשובה, אין מה לעשות איתה. זאת אומרת, עכשיו, גם לגבי אותם 30% שיש בהם קבר, אנחנו שואלים מה יש באמת מתחת לאדמה בקברים הללו. כן. כל כך, כל כך מכעיס, דוקטור רפי שובלי. אנחנו נשמח אם תמשיך להיות איתנו בקשר ולעדכן אותנו איפה הדברים עומדים. נרצה להמשיך ללוות את הדבר הזה. תודה רבה לך שהגעת אלינו. בבקשה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם ב9 הפטריוטים עם ינון מגל. המשך צפייה נעימה ושבוע טוב.